שלום, ברוכים הבאים לשיעור מספר 3. בשיעור הזה אנחנו נדבר על עיצוב, רקעים, צבעים וכל מה שקשור לזה. אז בואו ניתן בתבנית שלנו בבאדי זה מספר שורות של טקסט. בואו נתחיל, ניתן כותרת בהתחלה hello. פה. נסגור את H1 כמובן. ניתן לו כמובן פה בירה. מי שלא יודע מה אני אעשה, יכול לחזור לשיעורים הקודמים והוא ידע טוב מאוד. ב-H2 ניתן לו hello world. שוב אנחנו נסגור גם את H2 ונרד שורה. אוקיי? רק שימו לב שפה במטר זה יפתור את לנו יותר טוב. אנחנו נשמור ונראה מה קורה. שימו לב שהוא ירד שורה, ובעצם יש לנו שתי טקסטים. אז איך בעצם אנחנו משנים צבע של טקסט? בואו נגיד שאנחנו רוצים שהשורה הראשונה שלנו היא תהיה בצבע כחול. אנחנו צריכים להגיע לפה. אנחנו נעשה רווח, ואנחנו בעצם נרשום סטייל. סטייל זאת מילה שמורה לפשוט סוג שאנחנו רוצים בעיצוב שלנו. אנחנו ניתן שווה. ניתן לו בעצם שתי גרשיים. בגרשיים אנחנו נרשום שאנחנו רוצים אותו בצבע. אמרנו כחול. אז ניתן לו כחול. אוקיי? ועכשיו אותו דבר נעשה לשורה השנייה שלנו. ניתן לה סטייל. אנחנו רוצים שתהיה בצבע. בואו נגיד שאנחנו רוצים שהיא תהיה בצבע ירוק. ניתן לה גרין ונקודה פסיקה. אוקיי. מה קורה לנו בפועל? השורה הזאת אמורה להיות בצבע כחול. השורה הזאת אמורה להיות בצבע ירוק. בואו נראה איך זה פועל לנו בשטח. יפה. אנחנו רואים את ה-Hello World הגדול בצבע כחול ואת ה-Hello World הקטן בצבע ירוק. בואו נניח שאנחנו רוצים שכל הדף יהיה בצבע רקע שחור. אנחנו רוצים לתת לו ככה, נלך על החדות שלו. אז אנחנו יודעים שכל הדף שלנו נמצא בבאדי. רציתי שה-Hello World הראשון הגדול יהיה בצבע כחול. נתתי באטריבוט, במאפיין סטייל של H1 של השורה של Hello World. אם אני רוצה שכל הדף יהיה בצבע רקע, אני צריך לשנות את הבאדי. כי אמרנו שכל הבאדי מכיל את כל הדף שלנו בעצם. ולכן בבאדי אני אבוא ואני ארשום סטייל. סטייל. שווה. שתי גרשיים. הפעם אנחנו רוצים רקע. רקע נקרא background. יפה. background. אנחנו רוצים לתת לו בבקגראונד צבע. נשים מקף צבע. ובנקודה אנחנו נרשום לק. וכמובן נקודה פסיק. בואו נראה איך זה קורה לנו בפועל. יפה. יש לנו אתר שנראה סוף סוף מקבל איזה סגנון של עיצוב, נגיעה קטנה. אפשר לראות שהצבע הוא שחור. אפשר לראות שהאלורד הגדול כחול והשני ירוק. ואפשר לשחק עם הדברים האלה בהרבה מאוד צורות. בואו נגיד שאנחנו רוצים שהאלורד יהיה לא בצבע כחול, אני רוצה שהרקע שלו יהיה כחול. אז אנחנו נמחוק את הקולור. יש לנו סטייל, יש לנו שתי גרשיים בעצם. אנחנו נרשום background, נכון? background, color, blue. אותו דבר אני רוצה לעשות המילה השנייה. אני רוצה שהיא תהיה בצבע רקע ירוק. אוקיי? אז אנחנו נרשום. אנחנו רוצים אותו בסטייל של background, color, שאנחנו רוצים לתת לו גרין. אוקיי? בואו נראה מה קורה לנו בפועל. אנחנו יכולים לראות שבעצם הם הפכו להיות ברקע
כחול והפך להיות רקע ירוק, וזאת בעצם נגיעה קטנה מאיך בעצם לעצב דברים. אבל בואו נחשוב רגע, אפשר לראות שזה בעצם לא נוח כל כך. תשימו לב, יש לנו בבאדי, בתוך הבאדי יש לנו סטייל של background שכל יהיה צבע רקע כחול, בתוך ה-Edge1 יש לנו סטייל ויש לנו אחרי זה את ה-Edge1 ו-BR שסוגר. תחשבו שיש לכם עכשיו קטע קוד ארוך מאוד, לא 3-4 שורות. יש לכם עכשיו קטע קוד ארוך מאוד, וכל פעם אין לכם סטייל ואין לכם מאפיינים, זה לא נוח. זה לא נוח בכלל. לכן היום אנחנו עובדים עם שיטה שנקראת CSS. CSS זה בעצם תבנית של ייצור שהיא נוחה יותר. אז איך בעצם עובדים עם זה? קודם כל רצוי לפתוח תיקייה לאתר שלנו שתהיה מסודרת יותר. בואו נקרא לזה וובסייט. אוקיי? בוובסייט אני מעביר את האינדקס ולכן זה אמור לראות כך. זה האתר, זה בעצם התיקייה שלי. בתוך התיקייה שלי אנחנו נפתח עוד תיקייה שנקראת CSS. אוקיי? ב-CSS אני אשים את הקובץ של העיצוב של ה-CSS ואנחנו תכף נראה בדיוק איך עושים את זה. אז לכן אנחנו נפתח קובץ חדש. אוקיי? נפתח קובץ חדש ונגדיר אותו כ-CSS. אמרנו שבשביל להגדיר דף אנחנו באים ל-language, בוחרים ב-C, ואפשרות שיש לנו פה את ה-CSS. אוקיי? יפה. לכן אנחנו כבר לא צריכים את כל הסטייל הזה, אז בואו נמחוק אותו, אנחנו כבר לא צריכים אותו. בואו נמחוק את כל הסטייל הזה. לא צריכים את זה. גם את זה אנחנו לא צריכים. וגם את זה אנחנו לא צריכים. בדיוק. אוקיי, בואו נראה איך האתר שלנו נראה כרגע. אוקיי. בואו נראה, נפתח את התיקייה שלנו, נלחץ על האינדקס, אפשר לראות שאין עיצוב בכלל, וזה בסדר. מחקנו את ההגדרות, אנחנו רוצים לתת עיצוב עכשיו דרך ה-CSS. איך עושים את זה? קודם כל, בואו נפתח את הקובץ של ה-CSS שפתחנו, אנחנו נלחץ פעמיים על התיקייה, ניכנס ל-CSS ונראה שאין לנו קובץ. לכן אנחנו ניצור אותו. אנחנו נעשה new, language, משום מה זה ברח, אז אנחנו נעשה את זה עוד פעם. CSS אנחנו נשמור את הקובץ. בתוך ה-CSS נקרא לו CSS. אוקיי? ואיך מתחילים את הייצור בעצם פה? פשוט מאוד. אנחנו יכולים לראות שהתגית הראשונה של הלורד היא H1. אנחנו נבוא ל-CSS. נרשום H1. נפתח סוגריים ונסגור סוגריים. אנחנו בעצם רוצים לתת ללורד הראשון צבע מסוים. לכן אנחנו נגיד color, ואנחנו, זה הכחול, נשאיר את זה בתור כחול. אוקיי? יפה. עכשיו אנחנו ב-Edge 2 רוצים לתת לו עיצוב אחר. אז אנחנו נפתח את ה-Edge 2, שזה בעצם התגיד Edge 2, ונשאיר לו color green. אוקיי? שימו לב שזה מאוד נוח וראוי מאשר שהיה לי פה מלא, ופה זה בעצם קטן ומסודר, וככה עובדים. קודם כל אנחנו צריכים לקשר אותו לדף CSS שלנו, לכן אנחנו נעשה את זה ב-Add. ב-Add אנחנו עושים את כל ההגדרות כמו שציינתי קודם, לכן אני כבר הכנתי בעצם סוג של קישור, שהוא בעצם ההגדרה. מה זה אומר? אנחנו מקשרים את הלינק של הקובץ CSS שלנו, שקוראים לו CSS, והוא בסיומת CSS, והוא נמצא בתיקיית CSS. בואו נראה מה הכוונה. יש לנו את תיקיית CSS, שאנחנו נכנסים, יש לנו את קובץ CSS, זה הסיומת שלו היא גם CSS, אוקיי? הוא בסוג סטייל שיט, זה בעצם דפולטי, זה אנחנו רושמים אותו דבר, וגם זה דפולטי אותו דבר. זהו, זה בעצם ההגדרה של ה-CSS. אם אנחנו בעצם נחזור ל-CSS, אנחנו נוכל לראות שיש לנו פה שה-Edge 1 יהיה בצבע הכחול וה-Edge 2 בצבע ירוק. ונראה איך זה נראה. כשניכנס, אנחנו נוכל לראות שבאמת הוא זיהה לנו, ובעצם השירים פה הם מאוד פשוטים. זאת אומרת, אני יכול עכשיו לשחק עם זה בצורה מאוד פשוטה. אני יכול לתת לו background ירוק.
ולא ניתן background כחול. אוקיי? בואו נחנו איך זה נראה. נלחץ פה פעמיים, ואפשר לראות שהוא בצבע כחול עם רקע ירוק, והוא בצבע ירוק עם רקע כחול. עד כאן אנחנו בשיעורים הבאים של הבאים ניכנס לזה יותר לעומק. וכרגע למדנו בעצם מה זה עיצוב, איך מעצבים אותו בצורה נכונה. תשימו לב שצריך להכין תיקייה ב-CSS, של CSS, הקובץ של ה-CSS שהגדרתם אותו כ-CSS, וככה עובדים הרבה יותר מסודר, זה הרבה יותר יפה לעין. שיהיה בהצלחה, תשכחו להירשם לערוץ הטיוטור שלי, נתראה בשיעורים הבאים.